ואנחנו עכשיו לעניין אחר, יש אנשי שמאל שלא נואשו מלהקים את השמאל הגדול, לא את השמאל הקטן, קבוצה כזאת מתכוונת לקום בשבוע הבא, תהיה השקה שלה, קוראים לה שמאל 12 או 12? 12. 12, 12 זה טוב, אורי זקי מייסדי הקבוצה, מה, 12 מייסדים? לא. 12 מנדטים, האמת. 12 שבטים. 12 מנדטים, עוד מעט ידבר פה רן כהן, שהיה חלק מההישג הגדול של מרץ ב-92, וההישג הגדול של השמאל ב-92. ראינו רק באייטם הקודם, רגע, למה... זה כאילו מספר מטרה, היום מדברים על מספרי מטרה בהקשר של הדיון. נכון. רן כהן קשור גם לעניין הזה, שלום לך. אבל מה, אתם רוצים להגיע ל-12 מנדטים? זה הסיפור? אנחנו חושבים שהנקודה הארכימדית של השמאל הישראלי זה 12 מנדטים למרץ. זה יאפשר, או זה בוודאות יגרום לזה שתהיה ממשלת שמאל בישראל. ראינו רק באייטם הקודם כמה רעה ממשלת ימין מסכנת את היחסים שלנו עם ארצות הברית, חייבים מהפך שלטוני, אבל מהפך שלטוני לא קורה באיזה מטה קסם או באיזה קמפיין טוב, כי אז חצי מיליון איש בכיכר המדינה מובילים ל-19 מנדטים של מפלגת אווירה. על מנת לחזור לשלטון שמאל צריך פעולה של בניית מנהיגות מקומית בכל טוב, הארץ. טוב, אז תגיד מי ה-12, כי זה הכי מעניין. לא, אין פה 12 אנשים, זה 12 מנדטים בתוך הפעילים שיסדו את 12, יש אנשים שכבר היום נמצאים בכנסת, או אישה שנמצאת היום בכנסת, חברת הכנסת תמר זנדברג, יש חברי מועצות עיר ברחבי הארץ, מתל אביב, מכפר סבא, מרמת השרון, מהוד השרון, יש שורה של אנשים שכבר יש להם קבלות במנהיגות מקומית וארצית, ומאמינים שמרץ היא הפלטפורמה, שצריך לחזור ולהאמין בעצמנו ביכולת להגיע לשלטון, מרץ בראשות זהבה גלאון, שחידדה את העמדות שלה וכבר הכפילה את כוחה, יכולה להכפיל שוב את כוחה ולהגיע ל-12 מנדטים. כן, זה מזכיר לי כל מיני התאגדויות כאלה, השמינייה וכל מיני פורומים כאלה ואחרים שהיו בתוך הפוליטיקה הישראלית, לא? לא, ממש לא. מה חדש? תראי, אני לא בנבחי הדברים שאורי זקי כרגע פירט, אבל אני חושב שהמטרה מאוד מאוד ראויה מסיבה אחת. זאת לא קליקה שבה להשתלט על המפלגה. ברגע שבו אורי זקי אומר מרץ בראשות זהבה גלאון, הוא כבר אומר מי ראש המפלגה. ושהוא מתכוון לזה. המטרה היא להביא את המפלגה, אם אני מבין נכון, למקום שבו היא יכולה להיות בעלת עוצמה הרבה יותר משמעותית בשמאל ישראלי. וכאן אני גם מסכים לגמרי עם אורי זקי. ברור לגמרי שמרץ חוזרת ל-12 מנדטים, זה נקרא שהשמאל חוזר לשלטון. לא יודעת, שאלה מה קורה מפלגת העבודה, לא מה קורה למרץ. תראי, בסוף, אתה יודע... כל מערכות הבחירות, אני אתן לך אינפורמציה. אוקיי. כל מערכות הבחירות שבהם הדאגה הייתה שמרץ גונבת מהעבודה, העבודה גונבת ממרץ, קרה רק דבר אחד, זה או ששתיהן עלו, או ששתיהן ירדו, אגב להוציא מערכה אחת ב-99, אחרי חוק הדיור הציבורי, שמרץ עלתה, מפלגת העבודה ירדה. אבל אתה לשלטון, אהוד ברק נבחר לראשות הממשלה. כלומר, המטרה להביא את מרץ להיות בעלת עוצמה כזאת של 12 מנדטים, למה 12 צריך להגיד 24? זהו, או אפילו 32, נראה לי הסתפקות במועט. שזה בטוח חוזרים לשלטון, ואז גם מרץ תוביל את הממשלה. זה ללא ספק מטרה יותר גדולה, אבל אני חושב שההגדרה 12, יש בה גם צניעות, במובן זה שזה כבר היה, מרץ כבר עשתה את זה, זה לא בשמיים, ואפשר בדרך הזאת גם להחזיר את מרץ להשפעה הרבה יותר גדולה, אבל גם להחזיר את השמאל לשלטון. במידה רבה, אבו מאזן קצת מקלקל לכם. זה בכלל לא קשור לאבו מאזן. לא, אם אנחנו מדברים על עמדות של השמאל המובהק, עם העמדות המדיניות שמרץ מייצגת. קודם כל, גם חלק ממה שאנחנו, הקבוצה הזאת, מה שמייחד אותה, אני חושב שזו קבוצה דורית בתוך המפלגה. כלומר, זה דור צעיר שבוחן את כל השאלות. אני חושב שאבו מאזן, אגב, אם כבר מדברים על זה, אני לא חושב שזה קשור לזה בכלל, כי הדרך למהפך שלטוני היא לא רק בנושא המדיני, גם בנושא החברתי, גם בנושא הכלכלי. מי קורה עם כל מכיר את המאבקים דווקא החברתיים, לכל הנושאים שהם כל כך כואבים בנושא הדיור? זה חלק מהמהפך שהקבוצה צריכה לעבור, אם היא רוצה להגיע לשם. אבו מאזן, אני רק רוצה, זו נקודה חשובה. הסרבנות של ראש הממשלה שלנו, שמנסה להתעקש על כל מיני אלמנטים שכרגע לא רלוונטיים למשא ומתן, ולמנוע הסדר היסטורי שיציל מדינת ישראל. אנחנו עומדים היום בנקודה מפנה היסטורית
שכרגע נתניהו מוביל אותנו לכיוון ההפוך לאן שאנחנו אמורים להגיע. זו בדיוק הסיבה מדוע צריך מהפך שמאלי. הבעיה היא לא אבו מאזן, הבעיה היא נתניהו, הבעיה היא ימין, הבעיה היא בוגי יעלון, ואת זה אנחנו רוצים לשנות. אם מותר לי כאן להוסיף דבר שבכל זאת אני חושב שאורי עוד לא הגיע אליו, אני בטוח שהוא יגיע אליו. הבעיה לא אבו מאזן והבעיה גם לא נתניהו. הבעיה, אורי, זה הרגלי ההצבעה של הציבור הישראלי. זאת הבעיה הכי גדולה. מה שקורה במדינת ישראל, זה שפעם היה המנהיג בשם מנחם בגין, שכבש את ליבם של עדות המזרח ושל הימין המתון. ועדיין ההרגלים האלה ממשיכים להתקיים, למרות שבין בין נתניהו לבין בגין אין שום דמיון. קודם כל, רן כהן, רן כהן גם ידבר בכנס שלנו, וגם כוכבי שמש ממייסדי הפנתרים השחורים, יחד עם אורי אבנרי, וכמובן זהבה גלאון, ראשת מרצ. וכל זה יקרה בשבוע הבא, יום שני. תודה רבה לך, אורי איזק. ולי יש שאלה אחרונה אליך בעניין קבינט הדיור שמתכנס היום, עם שתי התוכניות, גם של ראש הממשלה נתניהו, גם של שר האוצר יאיר לפיד. אולי כאן ייתנו מזור אמיתי למצוקת הדיור, למחירי הדיור הגואים? תראי, אני מאחר והייתי 25 שנה בכנסת ובפוליטיקה המון שנים, הייתי שר, הייתי סגן שר, עליי הרושם האמיתי, בלי לשקר, יש כן הרבה יותר מלחמה על קרדיטים מאשר מלחמה אמיתית על יצירת דירות כדי שלאנשים יהיה לגור. הרי הכל זה ברבורים, כדי שלאנשים יהיה בית צריך לבנות דירות. את זה הם לא עושים, זאת הבעיה הכי גדולה שלהם. שאת זה, הדבר הכי אלמנטרי, אני אמרתי בהזדמנות קרובה למישהו בממשלה, מה היה קורה למדינת ישראל, איזה אסון, אם היו עולים היום מיליון עולים חדשים ממדינות חבר העמים ומקור או מאתיופיה. הממשלה הזאת הייתה עומדת משותקת, למה? כי היא מברברת והיא לא יודעת לבנות. צריך לבנות ולא רק ביהודה ושומרון, כמו שעושה השר אריאל. צריך לבנות במדינת ישראל. רן כהן, תודה רבה לך. תודה רבה.